אנחנו נעסוק בשני נושאים היום, שני נושאים, יש פה עוד דף אחד, יכול לתת לו. שני נושאים עיקריים. אחד זה נושא של כיבוד אב האם בחמיב של האדם. עוד אף אחד מכם עוד לא, עוד אין לו דבר כזה, אבל זאת השם יהיה לכם. אז זו שאלה, האם יש דין של כיבוד אב האם בחמיב, זאת אומרת אבא של אבא ואמא של אשתו, והאם יש כיבוד דין כיבוד אב האם בסבא. אז בואו נתחיל דווקא עם הסבא, שזה דווקא בעמוד השני, כיבוד אב האם בסבא. אז לכאורה, כיבוד אב האם בסבא זה דבר לכאורה מאוד פשוט, שחייבים לקבל, לכבד אבא, את סבא. למה לא? הרי אם אני חייב לכבד, כמו שראינו כבר, אם אני חייב לכבד את אשת אבא שלי, זאת אומרת, אם אדם יש לו אבא שהתחתן עם אישה אחרת, או שההורים שלו התגרשו, או שהאבא שלו התאלמן, אז אם אדם חייב לכבד את אשת אביו, למה הוא חייב לכבד את אשת אביו? הוא חייב לכבד את אשת אביו בגלל כבוד אביו. ואם אדם חייב לכבד את בעל אמו, למה הוא חייב לכבד את בעל אמו? בגלל כבוד אמו. וראינו בשבוע שעבר שאדם חייב לכבד את אחיו, ולפי הרמב"ן הכבוד שאדם מכבד את אחיו הוא בגלל מה? בגלל כבוד אביו ואמו, שזה רצונם של האבות. אז לכאורה מה יותר פשוט מכך שאדם חייב לכבד את סבו? הרי מה יותר כבוד לאבא שלו שאדם יכבד את אבא של אבא שלו, נכון? אז לכן באופן פשוט והגיוני בכלל מה השאלה? ודאי שלכאורה אדם חייב לכבד את סבא שלו. ובעצם תשאלו אותי את השאלה, מה בעצם השאלה? מה זאת אומרת אם אדם חייב לכבד את סבא שלו? מה עולה בדעתו של אדם שהוא לא חייב לכבד את סבא שלו? הרי זה ברור שאדם חייב לכבד את סבא שלו, והרבה פעמים אנחנו אפילו מכבדים את סבא יותר מאבא, לצערנו הרב, שאדם מעצם הזקנה של הסבא, מעצם המעמד של הסבא, אנחנו מכבדים אותו אפילו יותר מאבא לפעמים. אז מה בעצם השאלה? מה? האם הדינים נוהגים אותו דבר? אז קודם כל, האם הדינים נוהגים? ומה קורה במקרה באמת שאדם נכנס לאיזשהו דילמה, כמו שאנחנו נראה אותה עוד מעט בהלכה, דילמה הלכתית לגבי החיוב שיש לו, האם יש לו חיוב לכבד את סבא שלו. זה שאדם מכבד את סבא שלו באופן טבעי זה טוב ויפה, אבל השאלה היא אם יש לאדם חיוב לכבד את סבא שלו. אז בואו תראו, הרמה, זה, קודם כל זה רמה מפורש בסימן מ"ד ביורה דעה, ובסעיף כ"ד, הסימן שאנחנו לומדים אותו, אז אומר הרמ"א ככה: יש אומרים דאין אדם חייב לכבד בכבוד אבי אביו. מי אומר את זה? זה אומר המעריק. המעריק אומר את זה, ואינו נראה לי, זה אומר הוא לא מקבל את זה הרמ"א, אלא דחייב בכבוד אביו יותר מכבוד אבי אביו. כלומר, יש לאדם חיוב לכבד את אבי אביו, אבל החיוב לכבד את אביו יותר גדול. טוב, אבל מה היסוד של המעריק? הוא מביא פה את המעריק, שהמעריק אומר שאין חיוב לכבד את סבא. אז תסתכלו, הבאתי לכם את המעריק. לפי הנראה לעיון דעתי, אין לבן הבן לומר קדיש בשביל זקנו יותר מאדם אחר, שהרי מצינו שאמירת הקדיש תלוי בחיוב הכבוד, שהרי אמרו הפוסקים שני אחים נוטלים שני חלקים בקדיש, משום שכל אחד חייב בכבוד אביו, ומאחר שהדבר תלוי בכבוד אביו, אם כן נראה שבן הבן אין חייב בכבוד זקנו, שהרי לא מצינו בשום מקום שהתחייב אלא בכבוד האב והאם. מעניין מאוד, מה הוא כותב פה? קודם כל, על מה הוא מדבר בכלל המעריק? המעריק מדבר על בתי כנסת כאלו שהיו אומרים קדיש רק האנשים שיש להם חיוב לומר קדיש, ואם היו כמה וכמה אנשים שצריכים לומר קדיש, היו עושים סדר. עכשיו אתה, אחר כך אתה, אחר כך אתה. זאת אומרת, לפי סדר. עכשיו, מה היה הסדר? מאיך היה מושפע הסדר? המושפע היה לפי מי שיש לו חיוב יותר גדול. למשל, מי שאומר קדיש במשך שנה שלמה, ויש עוד מישהו שאומר קדיש נגיד ביורצייט. אז מי עדיף? מה? שנה. לא, היורצייט עדיף. כלומר, אומרים להם, אתה אומר פעם אחת בשנה ביורצייט, יום הזיכרון, תגיד אתה עכשיו את הקדיש. אם יש דוגמה, סך הכל אנחנו אומרים בתפילה, מספר קדישים מצומצם, ויש נגיד כמה אנשים שיש להם יורצייט, אז הם יגידו, ואותו אדם שבעצם אומר קדיש על אביו שנה שלמה, הוא לא יגיד, יחפש לו מניין אחר, או שהוא לא יגיד קדיש. עכשיו, מה קורה אם יש לאדם, יש כמה אנשים, וזה כמעט כל בית כנסת, במיוחד בתי כנסת שהם מקומות שלא אנשים צעירים כל כך, יש כמה אנשים, ובתוך האנשים האלו יש לנו שני אחים.
אז השאלה היא האם באמת אני יכול להגיד לשני האחים, תראו, אנחנו מחשיבים אתכם בתור אדם אחד, למה? כי סך הכל אתם אומרים קדיש על אותו בן אדם, אז אם ראובן אמר קדיש, אז זהו, שמעון הפסיד את אורו. למה הוא הפסיד את אורו? כי כבר אמרו על אותו בן אדם קדיש, ככה, זה שאלה. אז אומר לנו המעריק, על פי ההלכה, לא, ראובן חייב בכבוד אביו, ושמעון חייב בכבוד אביו, ולכן האמירת הקדיש זה, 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 זה החיוב של הבן לומר מדין כבוד אביו, ולכן אנחנו לא יכולים לומר שבגלל שראובן אמר קדיש על אותו בן אדם, אז גם שמעון, השמעון כבר לא יוכל להגיד קדיש, אלא ראובן אומר קדיש ושמעון אומר קדיש. טוב, עד לפה זה ברור, מה הדין במקרה שבא אדם והוא מצא לומר להגיד שאני אומר קדיש על הסבא שלי? אז השאלה, מה השאלה שעומדת לנו פה לדיון? האם יש בכלל עניין מדין כיבוד אב ואם? לא שיש עניין, ודאי שיש עניין, אבל האם יש עניין מדין כיבוד אב ואם לומר קדיש על הסבא? וההלכה אומרת שמה? ההלכה אומרת שאין, ככה אומר המעריק. כלומר, אנשים שאומרים קדיש על אבא שלהם יכולים להגיד לאותו אדם שרוצה לבוא לומר קדיש על הסבא שלו, תשמע, אין לך חיוב, וכיוון שאין לך חיוב אנחנו נאמר קדיש ולא אתה. כמובן, אם אין אף אחד שאומר קדיש והוא רוצה לומר קדיש על הסבא שלו, מה טוב ומה נעים שיגיד, בסדר. אבל אם יש אנשים אחרים שאומרים קדיש מדין חיוב, אז הם קודמים לאותו אדם. למה? אומר המעריק, לא מצאנו באף מקום שיש חיוב כיבוד סבא. זה מה שהרמ"א מביא, שיש אומרים דאין אדם חייב בכבוד אבי אביו. הוא מביא את המעריק הזה. אחר כך הוא אומר, ואם כן, אין לו לומר יותר קדיש מאדם אחר. הנכד שאומר קדיש על הסבא הוא כמו אדם אחר שאומר קדיש על מישהו אחר, אלא שנהגו. נהגו לומר קדיש על הסבא, זה מנהג, זה לא חיוב. בסדר, אז המנהג הוא אף פעם לא בא במקום אדם שיש לו חיוב. ועד אמרינא דבני בנים הרי הם כבנים, אנו דווקא לעניין פריה ורבייה דעה קטני לה כדי איתה בבחורות, אבל לא לעניין אחר. לעניין פריה ורבייה, אם אדם, הרי אדם חייב פריה ורבייה. ומה קורה במקרה שאדם, נגיד היה לו בן אחד, אדם היה לו בן אחד, ואותו בן לא עלינו מת בחייו, אבל השאיר לו נכדים. השאיר לו נכדים. האם אותו אדם קיים מצוות פריה ורבייה? ההלכה אומרת שאם הבנים מתו לאדם בחייו, הוא לא קיים מצוות פריה ורבייה. אבל האדם הזה, הבן שלו מת בחייו, אבל השאיר לו נכדים. האם האדם הזה קיים מצוות פריה ורבייה? מה אומרים? כן. למה? כי בני בנים, הרי הם כבנים. אומר המעריק, מה שאנחנו אומרים, בני בנים הרי הם כבנים, זה נאמר רק לגבי מצוות פריה ורבייה, ולא לגבי דברים אחרים. תדע. דחנו, אני אוכיח לך, אומר המעריק, מאיפה אני אוכיח לך את זה? שהרי בן הבן כשר להעיד לזקנו, לדברי מר ברב אשי, כדאית בפרק יש נוחלין. אף אגב דלתי לך את הקוותי. כלומר, לפי מר ברב אשי, במסכת, בפרק יש נוחלין, אז אומר מר ברב אשי שהנכד רשאי להעיד עדות לסבו. אם הנכד רשאי להעיד עדות לסבו, מה יותר אומר לנו מזה? שבעצם אין חיוב של הבן, אין חיוב של הבן לכבד, אין חיוב, סליחה, של הנכד לכבד את אבי אביו. זה דעת המעריק. איזו עוד נפקא מינה יש לנו? אם יש לנו עוד נפקא מינה בדבר הזה, יכול להיות שכן. למשל, אם לבן של אותו אדם אין לו כסף ורוצים לפנות שמי שיטפל באותו זקן זה הנכד שלו, שהוא לא יש כסף למשל, ורוצים לחייב אותו להגיד לתמוך בהחזקת הסבא, אז הנכד אומר אני לא חייב, אין פה חיוב בכלל. שאלה אם אנחנו יכולים לחייב אותו. לפי דעת המעריק אנחנו לא יכולים לחייב אותו, אין בכלל מצוות כיבוד אב ואם על נכד. תשאלו אותי, האם זה מוסרי? האם זה מידת הצדק? אולי לא, אבל מדין אנחנו עוסקים פה עכשיו על פי גדרי הלכה. בגדרי הלכה הפשוטה, אין מצוות כיבוד אב ואם על נכד. בסדר? זה דבר המעריק. עכשיו, מי דחה אותו? מי בעצם חלק עליו? הרמ"א. הרמ"א חלק עליו, תסתכלו עכשיו בשו"ת הרמ"א, אתם יודעים שהרמ"א יש לו גם ספר שו"ת, תסתכלו מה הוא כותב. ולא כן הוא עימדי, הרמ"א, אחרי שהוא מביא את המעריק, הוא דוחה אותו ואומר לא כן הוא עימדי, דרי אמרו במדרש על פי בראשית רבה סדר ויגש, כן, ויזבח יעקב זבחים לאלוהי אביו יצחק.
הרי שיעקב יורד, שבוע שעבר קראנו את זה, שיעקב יורד למצרים, אז לפני שהוא יורד למצרים, הוא מגיע לבאר שבע, ובבאר שבע הוא זבח זבחים, וכתוב שהוא זבח זבחים לאלוהי אביו יצחק. כתוב אלוהי אביו יצחק, ולא לאלוהי אבי אביו, כלומר לא לאלוהי אברהם. מפה לומדים שחייב אדם מכבוד אביו יותר מכבוד אבי אביו. וכן כתב רש"י פרשת ויגש, ומדכאמר יותר מכבוד אבי אביו, משמע דחייב בכבודו. דבלאו הכי לא שייך למימר יותר, אבל למימר חייב בכבוד אביו ולא בכבוד אבי אביו. והוא מבואר נגלה שלא כדברי המעריק. שימו לב, הוכחה. האמת היא שההוכחה הזאת היא כמובן הוכחה מדברי מדרש, אבל המדרש הזה לומד את זה מפסוקים. שהפסוקים כתוב ויזבח זבחים לאלוהי אביו ולא לאלוהי אבי אביו. במקום, ממה לומדים שאדם, נכון? אדם חייב יותר בכבוד אביו, אבל זה לא אומר שהוא לא חייב בכבוד אבי אביו. אם כתוב שהוא חייב יותר בכבוד אביו, יותר זאת אומרת שיש פה יתרון, אבל זאת אומרת שהוא חייב גם בכבוד אבי אביו. אז ככה סובר הרמ"א. זה המעריק? המעריק, מה ראשי תיבות לא זוכר עכשיו. אחד מהראשונים החשובים. טוב, תראו את הגמרא, יש פה גמרא מוזרה מאוד, שתגידו לי אתם, אחרי שנראה אותה, במי היא תומכת? במי תומכת הגמרא הזאת? הגמרא מספרת סיפור. רב הונא אשכח תומרתא דחינוניתא. אז הכוונה היא פה שהוא מצא איזשהו משהו, תמר מיוחד. כן, אז שקלה לקח אותה קרחה בסודרי. הוא קרח אותה באיזשהו מטפחת. אז עתה רב אברי, אז הגיע הבן שלו, של רב הונא, אמר למוריכנה ריחא דחנוניתא. אני מריח את הריח הזה, הריח של מה שמצאת. הבן אמר, אני מריח את זה. אמר לו, בני, טהרה יש בך. יאיבנה ניאלי. זאת אומרת, אם אתה מריח את הדבר הזה, זה סימן שיש לך חוש מיוחד, ולכן כנראה שאתה טהור מאוד, ולכן קח את אותו מציאה, נתן לו את אותה מציאה. הדאחי בינתיים, אתה אבא ברי. אז הגיע הנכד של רב הונא, שקראו לו אבא, שהוא היה בנו של רבא. שקלה לקח את אותו, את אותה תומרתא, כן, יבני עלי. אז הוא נתן לנכד שלו. אמר לו, בני, שימחת את ליבי והקהת את שיניי. שימחת את ליבי שנתתי לך את אותו מציאה. חשבתי שאתה ראוי לאכול את המציאה הזאת, יש בך טהרה. עכשיו בא הנכד שלך, הנכד שלי, הבן שלך, תח נתת לו את זה. זה הקטע את שיניי. והיינו דאמרי, אין שזה מה שאומרים אנשים, רחמי דאבא אבני. כלומר, אבא מרחם על בניו, רחמי דבני אבני לא אבלי. אדם מרחם על בניו ולא על בני בניו. כלומר, אדם יותר אוהב את הבנים שלו יותר מאשר את הנכדים. לכן אתם רואים שרב הונא שמח לתת את אותה מציאה לבנו והתעצב שהבן נתן את המציאה לנכד. טוב, אבל זה סיפור ככה, זה סיפור ככה פיקנטי שמתחיל את המקור שממנו רציתי ללמוד. אומרת הגמרא, רב אחא בר יעקב איתפל בי ברב יעקב בר ברתי. כלומר, מסופר פה שרב אחא בר יעקב הוא טיפל ב... רבי יעקב, שהיה הבן של הבת שלו, כלומר הוא טיפל בנכד שלו, הוא גידל את הנכד שלו. כי גדל, שאותו נכד גדל, אז הוא ביקש ממנו, אמר לי, אשקיין מיה. אתה יכול לתת לי בבקשה כוס מים לשתות? אמר לי, שימו לב, ממש תגובה מאוד, מאוד מדהימה, אמר לי, לאו בריך אנא. מה הכוונה? לא בירכתי. לא. אני לא הבן שלך. אני לא הבן שלך. ואם אני לא הבן שלך, אז מה? לא חייב. מה הוא ביקש ממנו כבר? הוא גידל אותו. והיינו דאמרי אינשי רבי רבי בר ברתא אני. כאילו אני רק הבן של הבת שלך. ואני לא הבן שלך. אז מה רואים מהגמרא פה? תומך במעריק. מה זאת אומרת? הוא אומר לו בפירוש, אני לא הבן שלך. אם לא הבן שלך, אז אני לא...
לא חייב בעצם בכיבוד אב ואם. לכאורה גמרא מדהימה. זה מה שמדהים בגמרא הזאת, זה מה שמדהים בגמרא הזאת זה ש איך הוא ככה, רבי יעקב ככה מגיב לבקשה מאוד פשוטה שיביא לו מים. אבל צריך להבין את הבקשה הזאת בכל מקרה, אבל אם אנחנו מקריאים את הגמרא הזאת כפשוטה, אז ודאי וודאי שהגמרא הזאת תומכת במעריק שאין חיוב כיבוד אב ואם על ה... למה אמרו שהוא טיפל בו? זה אפילו יותר מזה, רצו להראות שהוא אפילו שהוא טיפל בו, לא יודע, או שזה הייתה המציאות, או ש... לא יודע. אז תראו איך ערוך השולחן, תראו מה ערוך השולחן אומר. כתב רבנו הרמ"א, יש אומרים דאין אדם חייב בכבוד אבי אביו, ואינו נראה לי אלא דחייב בכבוד אביו יותר מכבוד אבי אביו, עד כאן לשונו. וכתבו הגדולים, דאם אין לאב ולבן יש, כופים, סליחה, ואם אין לאב ולבן, ויש לבן הבן, לנכד יש, כופים הבן שיזונם כפי יכולתו, כלומר, כופים את הנכד, ונראה לי גם בן הבת חייב בכבוד אבי אמו. וזה שמצינו בגמרא שאחד אמר לבן ביתו אשקיה אמנה ואמר לו לאו ברח אנה, עיין שם, כבר פרש רש"י שם, דאין עליי לכבדך כבן, כלומר, דכיבוד בן אינו חייב, אבל מכל מקום חייב לכבדו. כלומר, ערוך השולחן מסביר את הגמרא שראינו, שהוא אומר, אני לא חייב לך, אני לא הבן שלך, ולכן אני לא חייב לכבד אותך כמו בן, אבל אני חייב לכבד אותך. האמת היא שהגמרא לא מספרת האם הוא הביא לו בסוף מים או לא הביא לו בסוף מים, אבל ככה מסביר רש"י במקום את הגמרא הזאת, המוזרה הזאת, שהוא אומר לו, תביא לי מים, והוא אומר לו, אני לא הבן שלך, כן? אז לכן בעצם מה? לכן אני לא חייב בכבודך, זה לא מדויק שלא חייב בכבודו בכלל, אלא לא חייב בכבודו כמו בן, הוא חייב בכבודו כמו נכד, שנכד גם חייב בכבוד. ככה לפחות מסביר הרמ"א. אם אפשר להסביר את הגמרא בצורה כאילו, אם רווח אבר יעקב טיפל בנכד שלו, זאת אומרת שאמא שלו לא חיה, ואז אומר כאילו, ואז הוא כאילו לא מכבד אותו אולי בגלל שאמא שלו לא חיה, אז אין לו כבוד לאמא שלו, ואז הוא לא צריך לכבד את הסבא. קודם כל, כמה דברים. ראשית, ההבנה שלך שזה שהוא גידל אותו בגלל שאמא שלו לא חיה, זה לא בהכרח נכון. יכול להיות שהמציאות, כמו שהיום יש הרבה מציאויות של הרבה אנשים שהם דווקא גדלים אצל הסבא והסבתא, כי הם יותר פנויים מהעבודה והאמא ואבא הולכים לעבוד באיזשהו מקום. זה יכול להיות, אני לא יודע. אבל דבר נוסף, אנחנו עכשיו דנים פה למשל לפי הדת הרמ"א, הרמ"א הוא בעצם לא חילק לנו, בשום מקום לא ראינו חלוקה כזאת שאם אדם חייב בכבוד אבי אביו, רק מתי שלפחות לפי הרמ"א, הרמ"א אומר שיש יש כבוד לאבי אביו בפני עצמו, ודרך אגב, מאיפה הוא לומד את זה? הוא לומד את זה מיעקב, מהזבחים שיעקב הקריב, נכון? של מזבח זבחים אלוקי אביו יצחק. עכשיו, ולא אלוקי אבי אביו, לכאורה אברהם כבר לא חי באותו זמן. אז אתה יכול להגיד שאולי הוא לא חייב בכבוד אבי, היו אומרים את זה, כי אברהם לא חי, ולכן הוא לא חייב בכבוד... אתה אומר אולי הוא יצחק היה חי, אני חושב שגם יצחק לא היה חי באותו זמן. אז טוב, לא חושב שזה החלוקה. בואו נראה הלאה את היצחק באותו זמן. בואו נראה עכשיו בעמוד 3, תראו עוד תשובה בקשר לזה, והתשובה היא תשובה מאהבה, תשובה מאהבה, שוב תשובה מאהבה של הרב שטרנבוך, הוא כותב ככה: אשיב על ראשון ראשון, דעת מעריק, אף שאמרו ז"ל בני בנים כבנים, לא כבנים ממש אמרו, אלא לעניין פריאה ורבייה, דעה קטני לה, ויהיה למסכת יבמות דף ס"ב עמוד ב', וכן ראיתי במערשה חידושי אגדות בשילי מסכת סוטה. ועוד, העיקר הקדיש הוא משום כבוד אב, ולא מצינו בשום מקום שבן הבן מחויב בכבוד זקנו. תדע דחנו שהרי בן הבן כשר להעיד לזקנו לדברי מר ברב אשי, כדאית פרק ב' וכו'. ומפיאת ראיה זו לבדה, דחה בעל אור זרוע את דברי הרמ"א בתשובה, וכתב, וזה לשונו, ואין לדחות דברי ש"ס משום דקדוק מדרש, עד כאן לשונו, שויזבח זבחין ולוקי אבי אביו, זה מדרש כמו שאמרנו. ולכאורה, אם מר ברב אשי אמר שהנכד כשר לעדות לסבא, זה יותר חזק מכל דבר אחר. ואני בר לו לא אבין ראיה זו, וכי בשביל שכשר לו לעדות אינו יכול לזכותו מדין קדיש, הוא רוצה לומר. מה העניין פסול עדות לקרובים שהוא בין חוב ובין לזכות על פי התורה אצל עניין הזה שמזכהו? אומר,
הבן, הנכד, סליחה, רוצה להגיד קדיש, הוא מזכה את אבי, את, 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 את אבי אביו, מה זה קשור שהוא יכול להעיד לו? ובמה אדם, אמרו חז"ל בסכת סוטה, דף ממתת עמוד א', רב אחא בר יעקב איתפל בי ברב יעקב בר ביתי, כי גדל אמר לאשכנה מאיה, אמר לו לאו בריך אנא, והיינו דאמרי אין שרבי רבי בר ברתך אנא, רצה לומר דווקא בעבור שהוא בר ברתי, שאף על פי התורה כשר להעיד שהוא מקרובי האם, ולכך אינו חייב בכבודו כדת המעריק. כן, זאת אומרת, דווקא הוא יכול להגיד לו אולי במקרה הזה שהוא באמת הבן של הבת, אבל מה קורה עם בן של הבן? והרי מה בתשובה חולק על המעריק, הוא מביא ראייה מבראשית רבא, והזמן זקים יצחק יעקב זבחין אלוקי אביו יצחק, ולא אלוהי אביו אביו אביו, שחייב אדם מכבוד אביו אביו יותר מכבוד אביו אביו. וכן פרש רש"י בחומש, ומדקאמר יותר מכבוד אביו אביו, ולא כאמר חייב בכבוד אביו, ולא כבוד אביו אביו, שמעינא דגם כבוד אביו אביו חייב, אלא בכבוד אביו מחויב יותר. זה ראינו את הרמ"א. אבל ראיתי בספר אור זרוע, שם שמביא ראייה נגד פסק הרמ"א. האור זרוע אומר בניגוד לרמ"א, מדי כאמר רב יעקב לאו ברך אנא, אלמא דאינו חייב בכבוד אבי אביו. אמנם כבר פירש רש"י, אלמא דאמרינא שם, היינו דאמרי אינשי רבי רבי בר ברתך אנא, אין עלי לכבדך כבן, הנה לפי דברי הרב המעריק ואור זרוע, אך מילתא כבן, אך למותר, זה מיותר, אין לי לכבדך לא כמו בן. דרי לשיטתם, אינו מחויב בכבוד הזקן כלל. אבל לפי דברי הרמ"א, הוא הדבר אשר דיבר רש"י. דינו מחויב לכבדו יותר מאחרים, ובעל אור זרוע הרגיש קצת ועיין שם. זאת אומרת, הוא רוצה להביא ראייה מספר אור זרוע, בגלל הגמרא הזאת שהוא אמר לו שאני לא הבן שלך, אבל לפחות לפי פירוש רש"י, משמע כמו הרמ"א, שאני לא חייב לכבדך כבן, אבל משהו שהוא חייב לכבד אותו. אמנם לכאורה נראה ראייה מהמניה לשיטת המעריק, על פי מה שכתב הרמב״ם בפרק ה' מלכות ממרים הלכה ג', וזה לשונו, וכן המקלל אבי אביו ואבי אמו, הרי זה כמקלל אחד משאר הקהל. הרי שדין זקן כאחד העם, לגבי כללה. ומרן בכסף משנה כתב, זאת אומרת, שולחן ערוך, לא שולחן ערוך, בית יוסף, בכסף משנה, על הרמב״ם, כתב, וזה לשונו, נראה שנלמד כן, ממה דעית במכות, במסכת מכות, תן אחד האב שהרג, בנו נעשה לו גואל הדם. כלומר, האם אב שהרג, נגיד, את הבן שלו, אז הבן האחר נעשה לו גואל אדם, ותניא אידך, אין הבן נעשה לו גואל אדם. לא קשיא, אבי בנו, אבי ובנו. כלומר, אומר רש"י, אלא לא קשיא, אבי בנו, אבי בנו. רדי תניא, אין הבן נעשה גואל אדם, בבנו של רוצח, כאמר. שהבן לא נעשה גואל אדם לאבא שלו. ורדי תניא, בנו נעשה לו גואל אדם, בבנו של הרוג, כאמר, שהוא בן בנו של הרוצח, ואינו מוזר בכבודו. אז יש לנו גמרא מסכת מכות, שאומרת שנכד נעשה גואל דם כנגד סבא שלו. והבן, לעומת זאת, לא נעשה גואל דם כנגד אבא שלו. מפה יש ראייה לכאורה מפורשת, כמו המעריק, שהנכד לא חייב בכבוד זקנו. וכיוון שהוא לא חייב בכבוד זקנו, לכן הוא יכול לעשות לו גואל דם, אבל הבן, שהוא חייב בכבוד אביו, הוא לא יכול לעשות גואל דם לאבא שלו. למה? כי הוא חייב בכבודו. ממשיך התשובה מהווה ואומר, יען מדנקת המדרש, ורש"י, סתם, לאלוהי אביו יצחק חייב אדם מכבוד אביו יותר מכבוד אבי אביו, ולא לא נקט מכאן שחייב אדם לכבד את אבי אביו, כדרכו של רש"י כמו אחרים, משמע שזה ידוע ממקום אחר, שחייב אדם מכבוד אביו יותר מכבוד הזקן, ואנחנו מחסרון הבקיאות לא נדע מאיזה מקום בינה ודעת. הוא אומר, אנחנו לא יודעים מאיפה הוא למד את זה. אנחנו לא יודעים מאיפה, כך הוא אומר, הרש"י לכאורה כתב את זה בצורה מפורשת, אחר כך הוא אומר, והדעת מכרעת שאדם מחויב בכבוד זקנו, מדקיימלן דאי הוא מחויב ללמדות תורה. ואין ברמב״ם, פרק א' הלכות תלמוד תורה, למה לא יהיה אי הוא מחויב בכבודו? אם הזקן חייב בכבוד ללמד תורה את הבן של, את הנכד שלו, אז אם הזקן חייב ללמד תורה את הנכד שלו, אז בטח שהוא חייב, שהנכד חייב בכבודו. כי את מי אני חייב ללמד? אני חייב ללמד את הבן שלי, כדי שהבן שלי ילמד את הבן שלו. וכתוב שכל המלמד, כל המלמד את בן בנו תורה כאילו קיבלה מהר סיני. אז מפה שהסבא מחויב ללמד את הנכד, אז אם הסבא מחויב ללמד את הנכד, מילא הנכד מחויב בכבודו של הסבא. ככה כותב התשובה מאהבה, אף על פי שהוא מביא את זה בשם הוא לא מביא את זה בצורה החלטית. אז אם כך נסכם, אבל אם הוא לא מלמד, לא, הוא חייב, אבל עצם החיוב שיש לו ללמד תורה. אז אם נסכם, אנחנו בעצם רואים פה מחלוקת בין הרמ"א לבין המעריק,
מחלוקת שהוזכרה ברמה בשולחן ערוך, שהשולחן ערוך בעד הרמה, הרמה הביא את דעת המעריק וחולק עליה. המעריק הזה כותב שאין אדם חייב בכבוד זקנו, אין חיוב כיבוד אביהם על הסבא, ובגלל שאין חיוב כיבוד אביהם על הסבא, כותב המעריק שאם אדם אומר קדיש על הסבא שלו, זה כמו אדם זר שאומר קדיש על אדם זר, זה לא מדין חיוב. זה דעת המעריק. לעומתו הרמ"א, הרמ"א כותב שיש חיוב של כיבוד אביהם בסבא, אלא שחיוב כיבוד אביהם באבא גדול יותר מכיבוד אביהם של הסבא, אבל יש חיוב כיבוד אביהם על הסבא. מאיפה הוא לומד את זה? הוא לומד את זה מהמדרש שיעקב אבינו יורד למצרים, הוא אומר ויסבח זבחים לאלוקי אביו יצחק. אומר המדרש, אלוקי אביו יצחק ולא אלוהי אבי אביו. רש"י מסביר שם מכאן שחייב אדם בכבוד זקנו, אלא שחייב בכבוד אביו יותר מכבוד זקנו. עכשיו, ראינו לכאורה כמה ראיות, אבל בסוף נראה שזה, אם זה מהצד של כבוד מי שמלמד אותו תורה, אז כמו נגיד שאבא שלו מלמד אותו, אז החיוב שווה כאילו לאבא ולא פחות. לחיוב לאבא יש חיובים נוספים חוץ מהחיוב ללמוד תורה, יש חיובים מעצם מה זה קבל את אביך ואת אמך שהתורה מחייבת. יש כמה ראיות בניגוד לרמ"א, כמה ראיות מאוד חזקות בניגוד לרמ"א. אחד הראיות שבניגוד לרמ"א זה הגמרא, הגמרא מפורשת, הגמרא מפורשת במסכת סוטה מרב אחא בר יעקב שטיפל בנכד שלו, ואחרי כמה זמן הוא ביקש שהנכד יביא לו מים, והנכד אומר לו אני לא הבן שלך. מפה לכאורה ראיה ברורה בניגוד לשיטת הרמ"א. הרש"י במקום מתרץ לכאורה את דעת הרמ"א והוא אומר אני לא הבן שלך ואינני חייב בכבודך ככבוד בנך, אבל משמע שאני כן חייב בכבודך רק לא ככבוד בנך. טוב, תרצנו את זה. אבל יש עוד ראיה בניגוד לדעת הרמ"א, וזה הגמרא בפרק יש נוכלין שאומרת שמותר, יש דעה, אמנם הדעת לא נפסקה להלכה, שאומרת שהנכד כשר לעדות לסבא, וזה לא נפסק להלכה, אבל יש דעה כזאת. אם אני בא ואומר באופן שיש דעה כזאת שאומרת שנכד כשר לעדות לסבא, אז לכאורה ראיה ברורה שהנכד לא חייב בכבוד אביו, בכבוד זקנו, כי אם הוא היה חייב בכבוד זקנו אז ודאי שהוא היה פסול בעדות. ועם כל זה, עם כל זה, אנחנו רואים את שיטת הרמ"א, שהרמ"א דוחה את המעריק, והתשובה מהווה כותב, אף על פי שאנחנו בעצם אולי לא יודעים לגמרי את המקור של רש"י שעל פי פוסק הרמ"א, ובכל אופן, כנראה באופן מסברה שיש חיוב בכבוד האבא, האבא של האבא, יש חיוב, ואולי, הוא אומר, אולי אנחנו יכולים ללמוד את זה מדין תלמוד תורה, שהסבא חייב בלימוד תורה של הנכד, אז אם הסבא חייב בלימוד תורה של הנכד, כנראה שגם יש חיוב של הנכד בכבודו של הסבא. כי הרי אם אתם זוכרים, באחד השיעורים הראשונים למדנו, שאלנו שאלה, למה בכלל אדם חייב לכבד את בנו? מה הסיבה שהתורה כל כך מקפידה על כיבוד אביהם? ואחד התירוצים שענינו, שהרי כל התורה עוברת במסורת מאב לבן. ככה התורה שלנו עוברת, מאב לבן. אם אדם לא היה חייב לכבד את אביו, אז הוא גם לא יקבל ממנו תורה. היכולת שאדם לקבל תורה ממישהו זה אם הוא מכבד אותו. אם אדם מתייחס אל מישהו כחבר, הוא לא יכול לקבל ממנו תורה. וכיוון שאנחנו מקבלים תורה מאבא, ממסורת, לכן אנחנו חייבים בכבוד האבא. אותו דבר, אם אנחנו אומרים שיש מצוות כיבוד אביהם בסבא, מצוות תלמוד תורה בסבא, אז כדי שהסבא יוכל ללמד את בית הנכד שלו, חייב הנכד לכבד אותו. כי אם אין כבוד, אין גם העברה של תלמוד תורה. אז זאת שאלה מעניינת, האם באמת הבן חייב בכבוד הסבא, הנכד חייב בכבוד הסבא מדין כיבוד אביהם. ודאי שמדין דרך ארץ חייבים לכבד, ודאי שמדין כבוד אבא חייבים גם לכבד את הסבא, אבל האם יש כיבוד סבא מפני עצמו, האם זה הדבר שעומד בפני עצמו? זו מחלוקת בין המעריק לבין הרמ"א. הרמ"א פסק שכן, המעריק פסק שלא. ראינו פה דעות לכאן ולכאן. ומה זה בנפקא מינה? הנפקא מינה המיידית זה הנושא של אמירת קדיש. כמו שראינו, נפקא מינה נוספת יכולה להיות למשל
תראו, אנחנו עוסקים פה בדין כבוד, כמובן שיש פה גם דין של מורה. למשל, אם יש לסבא מקום לשבת בבית כנסת, האם מותר לנכד לשבת במקומו של הסבא? דוגמה. האם מותר לנכד באופן תיאורטי לקרוא לסבא בשמו? דוגמה. או כל מיני דברים, קח את כל ענייני כיבוד אביהם שאדם חייב לעשות לאביו. אז אומרים כאילו זה פחות, אבל במה מתבטא שיש חיוב? במה מתבטא שיש נגיד פחות חיוב? אם אני אומר שיש פחות חיוב, אז למשל, מה שכמפרט לפי דעת הרמ"א, אני יודע אולי שאם אדם חייב לעמוד בפני אביו, אז לפני סבו הוא לא חייב לעבוד. דוגמה, לא יודע, צריך לחשוב, לראות בעצם באיזה עניין, או אם יש לך עדיפות במי לתמוך, לתמוך כלכלית, אתה יכול לתמוך, אתה יכול לעזור לאבא שלך, אתה יכול לעזור לסבא שלך, אתה יכול לעזור רק לבן אדם אחד, למי אתה מחויב לעזור? אתה מחויב קודם כל לאבא. הכבוד הוא יכול להיות שווה לאח בכור? אח בכור, כמה שזה נשמע, אולי לא הגיוני, אבל לפחות אח בכור, החיוב לכבד אח בכור הוא עדיף מאשר כיבוד סבא. כי כיבוד סבא, לא לומדים, זה לא נלמד מהתורה, כיבוד אח בכור נלמד מפורש, בצורה מפורשת בתורה, הגמרא אומרת. ואת אמך לרבות אחיך הגדול. אז החיוב לכבד אח בכור הוא יותר גדול מהחיוב לכבד את הסבא. עכשיו הבנתי כאילו שבגלל שהסבא מעביר לך תורה, אז בגלל זה צריך לכבד אותו, כדי שתוכל. ככה לפחות אומר התשובה מאהבה. אז אם אני יודע שסבא שלו לא שומר תורה ומצוות. טוב, אז תראה, סבא שלא שומר תורה ומצוות, זה גם אותו שאלה, אתה יכול לשאול גם על אבא שלא שומר תורה ומצוות. אותו דבר, וזו שאלה גדולה מאוד, באמת, האם אדם חייב לכבד אביו, בוא נקרא לזה אולי בצורה הבוטה, שאני לא כל כך אוהב להשתמש בה, אבל רק כדי להבין את ה... את הדברים, מה הדין בכיבוד אביהם במקרה שאביו רשע? אם יש לאב אדם חוזר בתשובה ואביו רשע, זאת אומרת אביו מחלל שבת, אביו אוכל נבלות וטרפות, אביו לא מקיים תורה ומצוות, האם אדם עדיין חייב בכבוד אביו? ולכאורה באופן פשוט, אם האבא לא מקיים תורה ומצוות, אז אין גדר של קיבוצות כיבוד אביהם באופן פשוט. אבל אומרים שזה לא לגמרי ככה, כדי שאם למוחד אם אדם חוזר בתשובה, שאדם לא יגיד, רגע, כשהוא היה חי יחד איתי בחטא, הוא היה מכבד אותי. עכשיו הוא הפך להיות בעל תשובה, אז הוא לא מכבד אותי, אז מה מועיל לתשובה שלו? לכאורה זה בדיוק כמו שאומרים לגבי גר שנתגייר. אתה יודע שגר שנתגייר, לכאורה הוא מותר להתחתן עם אחותו. כי גר שנתגייר כתינוק שנולד דמי. בעצם מותר להתחתן עם אחותו על פי הדין, הם אומרים שלא התחתן עם אחותו, למה? שלא יגידו ככה, לפני שהוא היה יהודי, לא עלה בדעתו להתחתן עם אחותו, עכשיו שהוא נהיה יהודי, הוא מתחתן עם אחותו, ריבונו של עולם, מה זה? מדבר שאדם נכנס לקבל תורה ומצוות, הוא מכניס על עצמו עול תורה ומצוות, או שהוא חי חיים של הפקר, אתה מבין? אותו דבר גם פה. אני גם חושב שאם אדם יש לו הורים שאינם שומרים תורה ומצוות, אז אף פעמים שאולי מבחינת גדרי ההלכה הוא לא חייב בכבודם, יש עניין שהוא יכבד אותם כדי לקרב אותם ולא כדי להרחיק אותם. אז זה על פי שורת השכל ולא פי שורת הדין. אבל באופן פשוט, אם באמת אתה צודק, אם באמת האבא או כל אחד מהקרובים אינו שומר תורה ומצוות, אז זה בעצם נחשבים כרשעים על פי גדרי ההלכה, אז לא חייבים לכבדם. בכוונה לא כל כך אוהב להשתמש בזה, כי לפחות אדם שחוזר בתשובה, שפתאום אנחנו מגדירים את אביו ואימו כרשעים, זה קצת מפריע לשמוע דבר כזה. אבל במציאות הגדרים ההלכתיים זה המציאות. רב, למעשה, בסופו של דבר, גם האבא וגם האח חייבים כבוד הסבא. אז נגיד, אם אחד מהם מבקשים לך, רק נגיד פה סמנטה, אתה נגיד לסבא, כבוד כיבוד הסבא, כי גם האב חייבים כבוד. זו שאלה טובה מאוד, ולא ברור בכלל שזה נכון. השאלה שאתה מציג היא שאלה שבהלכה מופיעה לגבי האמא. אם האמא מבקשת ממך כוס מים, וגם האבא ביקש ממך כוס מים, למי אתה תיתן קודם? אז אומרת הגמרא, תיתן לאבא, למה? כיוון שאתה חייב בכבוד האבא וגם האמא חייבת בכבוד האבא, בסדר? השאלה היא, האם במקרה הזה זה אותו דבר, וזה כנראה לא אותו דבר, כיוון שבמקרה הזה אתה לא חייב בכבוד הסבא, זאת אומרת, זה לא כמו אותו מקרה שהגמרא הביאה. אם אתה מבין, שם זה שניהם חייבים בכבוד האבא, אבל פה אתה לא חייב בכבוד הסבא, אז אתה תיתן, אתה מבחינתך תיתן לאבא. אלא אם כן, האבא אומר לך, תיתן לסבא. כי אם האבא אומר לך, תיתן לסבא, אז אם אלה, כבוד האבא הוא שתיתן לסבא.
אבל אם אבא אומר תן לי מים, וגם הסבא במקום אחר אומר תן לי מים, את מי אתה חייב ללכת לתת לו מים? אבל של נגיד ועדת הפני זקן, לתת כל היום כל המישהו... לא, ועדת הפני זקן, ועדת הפני זקן זה לא מדין, זאת אומרת, זה להדר אותו, זה לא מדין של שימוש של הזקן. כלומר, לתת מים, השקן המים זה מדין כיבוד אב ואם. תראו, הוא מכובד יותר בשנים, וזה... מבזה לתת למישהו יותר צעיר מאשר... כן, בקטע נכון, אז זה. מבזה את מי? ראש המשפחה, הסבא. או, אתה מדבר על השכל. השכל אומר, הסבא הוא ראש המשפחה, צריך לתת לו לפני שלא נותן לאבא. זה השכל, אבל הדין, משורת הדין, ודאי, כולם יודעים. דרך אגב, גם הרמ"א יודע שאתה חייב קודם כל לכבד את האבא ולא את הסבא. אלא אם כן, האבא אומר לך בצורה מפורשת. אבל תראו, אני יכול לתת לכם הרבה דוגמאות שיש לנו מציאות כזאת שאם אדם, הרי אדם הוא אדם אחד, הוא לא יכול לכבד גם את הסבא וגם את האבא. אז אם אדם צריך לכבד או את זה או את זה, את מי הוא מחויב? באופן פשוט הוא מחויב את האבא לפני הסבא, אם יש לו, אם הוא, אם יש לו צורך לכבד גם את זה וגם את זה. אתם מבינים? אדם נוסע מהישיבה, הוא נוסע מהישיבה פעם בחודש להביתה. עכשיו, הוא יכול לנסוע להוראים, הוא יכול לנסוע לסבא וסבתא. למי הוא חויב לנסוע? באופן פשוט, הוא חויב לכבד את הוריו, ולא את הסבא וסבתא. יש הרבה דוגמאות שלפעמים יש לנו בעצם איזשהו מחלוקת בין שני הדברים. זה לגבי אחיו, נגיד יש לו את האחים שלו, יש לו את אבא ואמא, אבא ואמא כבר ביקר. יש לו צבא סבתא, יש לו את האחים שלו, צריך ללכת לבקר את האחים. זה אולי נכון, השאלה אם הביקור זה כבוד אחים או לא, בסדר, אתה צודק, באופן פשוט אתה צודק. זה די, מבחינה כאילו מציאותית של המציאות שלנו, זה די מעוות. למה? כי זה מעוות בשכל, כאילו, אתה בא ואומר, איך יכול להיות שאני חייב, אז כמו שהוא אמר, הסבא ראש המשפחה וכו'. טוב, בסדר. אנחנו בשבוע הבא נעסוק בנושא האחרון של כיבוד אב ואם, נושא מאוד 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 חשוב, וזה הנושא של הוצאת דם לאביו ואימו. זאת אומרת שאדם צריך לעשות טיפול לאבא ואמא שלו. למשל, אפילו אתם, שעדיין ההורים שלכם צעירים, נגיד, האבא יש לו איזשהו פצע כואב בגב, הוא אומר לך, בוא, תפתח לי את הפצע הזה. מותר? מותר? אסור? או אבא מבקש לכם טובה. למה הוא מבקש לכם? כי כואב לו, הפצע הזה מעצבן אותו. חצ'קורם כזה בגב. הוא אומר לכם, בוא תעזור לי לטפל בפצע הזה. או שאבא נפצע, הוא אומר לך, בן, בוא תחליף לי תחבושת. השאלה אם זה מותר. השאלה הזאת היא כמובן מסתבכת מאוד במקרה שההורים הם סיעודיים. שההורים סיעודיים וזקוקים ממש לעזרה בטיפול של הילדים. נגיד במתן זריקות, במתן אינפוזיות, או כל מיני דברים כאלו, שמתי שההורים מגיעים למצב של סיעודים, שהילד יכול לעזור להם. ולפעמים הם אפילו מבקשים הילד, אלא מה? שכתוב שאסור לעשות חבלה לאבא ואמא. והאיסור הזה הוא איסור מיתה, כתוב, מכה אבי ואמו, מות יומת. אבל זה עניין של מכה, צורך... עכשיו אתה מסביר את זה. בוכה לא ברור שזה ככה. אז אנחנו נעסוק את זה, זה יהיה השיעור האחרון בנושא של כיבוד אב ואם, ואחר כך אנחנו נעבור לנושא אחר בחלק א' של משנה ברורה, בעזרת השם, עוד שבועיים.